מבחוך נכנס לחדרו. בשדה התעופה בדובאי נוחתים חברי חוליית החיסול שמגיעים בטיסות שונות מגרמניה, שוויץ, איטליה וצרפת. בסך הכל 27 אנשים, דרכונים של 6 מדינות. הנה הסוכנים, מייקל, ג'יימס, גייל וקווין שנחתו מפריז. הסוכנים מייקל וג'יימס עושים צ'קין במלון בדובאי ופוסעים במסדרון בדרך לחדרם. הסוכנת גייל יוצאת ממונית ונכנסת ללובי של מלון בדובאי. היא ניגשת לדלפק, משוחחת עם שני פקידי קבלה ועולה לחדרה. הסוכן קווין מבצע צ'קין באותו המלון שאליו נכנסה גייל. פיטר אלווינגר, מפקד חוליית החיסול, נוחת בשדה התעופה של דובאי. מפקד החוליה פיטר נפגש עם חבר אחר בצוות החיסול. 3 סוכנים מגיעים למחרת למרכז קניות בדובאי. הסוכנים קווין וגייל מגיעים גם הם לאותו הקניון. כעבור 3 שעות הסוכן קווין מגיע אל הלובי של בית המלון. הוא נכנס לשירותים כריח ויוצא כעבור זמן קצר כשפאה על ראשו. מחמוד אל-מבחוך נוחת בשדה התעופה של דובאי. דקה קודם לכן, אחד מחברי החוליה שממתין על ספסל קם ממקומו ועוקב אחר אל-מבחוך שמסומן כאן בעיגול אדום. פיטר, מפקד חוליית החיסול, מגיע למלון במכונית ויוצא אל תא המטען. הוא אוסף בעצמו את המזוודה ומתעלם מ3 בלבויז שבאים לעזרתו. דקה אחריו אל-מבחוך נכנס אף הוא למלון אל-בוסתן רוטנה. 2 סוכנים לבושים בבגדי ספורט עוקבים אחריו. פקידת הקבלה מובילה את אל-מבחוך אל המעלית שלוקחת אותו לחדרו. 2 העוקבים מצליחים להיכנס גם הם איתם למעלית. אחד הסוכנים עוקב אחר אל-מבחוך במסדרון בדרכו לחדר 230. הסוכן השני מדווח בטלפון ליתר חברי החוליה. יש מערכת תקשורת עם מרכזיה, עם תמסורת בווינה, כדי שאנשי הקשר לא יתקשרו אחד לשני. הם מתקשרים לווינה, ומי שיושב בווינה מקשר אותם לחבר שלהם שנמצא, אפילו אם הוא נמצא מטרים ספורים מהם, אבל רק כדי לא לייצר קשרים בין הטלפונים, למקרה ומישהו אחר כך יגלה. פיטר, מפקד חוליית החיסול, נכנס לחנות אינטרנט קפה במרכז קניות. הוא מתקשר למלון אל-בוסתן רוטנה ומזמין את חדר 237, החדר שממוקם בדיוק מול חדרו של אל-מבחוך. בנוסף, הוא מזמין לעצמו טיסה למינכן דרך קטר. אל-מבחוך יוצא מחדרו והולך במסדרון המלון לכיוון המעלית. הוא נראה חוצה את הלובי ויוצא לכיוון העיר. סוכן בחולצה אדומה מדווח בטלפון על יציאתו של אל-מבחוך מהמלון. הסוכן קווין מגיע למלון אל-בוסתן רוטנה ומחכה בלובי. 2 דקות אחריו נכנס מפקד החוליה פיטר למלון ועושה צ'קין לחדר 237, החדר שאותו הזמין קודם לכן בשיחת טלפון. המפקד פיטר עוזב את המלון אחרי שנתן את מפתחות החדר לסוכן קווין. הסוכן קווין עולה במעלית לחדר 237 שהופך לחדר הפיקוד של המבצע.
הסוכן שפאה נוכרית לראשו ושני תיקים בידיו נכנס לחדר הפיקוד 237. הסוכנת גייל יוצאת מחדר הפיקוד עם שקיות. היא מוסרת את השקיות לחברים אחרים בחוליית החיסול בחניון בית המלון. צוות המתנגשים הראשון מגיע למלון ועולה לחדר הפיקוד. כעבור 2 דקות, צמד מחסלים נוסף מצטרף עליהם. זוג העוקבים הראשון, מחופשים לספורטאים ממחבטי הטניס, יוצאים מהמלון ומתרחקים ממנו בהליכה. פיטר, מפקד חוליית החיסול, עוזב את דובאי. אם גורם בכיר מגיע לפקד בעצמו על הפעולה, הגורם הבכיר עוזב את היעד לפני הפעולה. הוא לא נמצא שם בכלל בפעולה. הסוכן קווין שומר על המסדרון, בזמן שחוליית החיסול ניגשת לפרוץ את דלת חדרו של אל-מבחוך. אחד מאורחי המלון יוצא מהמעלית, הסוכן קווין מסמן לצוות להיעלם. עובר אורח תמים שמפריע להם, ואחד מילה המכונה קווין, הוא מציח את דעתו ומבקש את עזרתו ולוקח אותו למקום אחר. הם נכנסים לחדר, תהליך הפריצה הוא מהיר מאוד, והם מחכים לו שם. מחמוד אל-מבחוך נכנס ללובי המלון. צוות המעקב מודיע למחסלים שנמצאים בתוך החדר שאל-מבחוך בדרך עליהם. הסוכן קווין ממשיך לשמור על המסדרון וחולף על פני המעלית שנייה לפני שאל-מבחוך יוצא ממנה. אלה התמונות האחרונות של אל-מבחוך. בעוד דקות אחדות הוא כבר לא יהיה בין החיים. הסוכנת גייל מצטרפת לקווין, ושניהם שומרים על המבואה שמול המעלית בזמן שצוות החיסול פועל. הם קופצים עליו, מחזיקים אותו, אני מעריך שתוך זמן אפס הוא הבין מה קורה, ומזריקים לו חומר, והחומר הזה גורם לשיתוק של המערכת השרירית עד לשיתוק של מערכת הנשימה ומוות. הם מחליפים לו את הבגדים. הכוונה היא שאם תיכנס חדרנית, כל מה שהיא תראה זה בן אדם בפיג'מה שוכב במיטה. אני צריך לומר שהדבר האחרון שמבחוך רואה לפני שהוא מת זה את המבט של אלה שהרגו אותו, מסתכלים עליו בעניין ומחכים שהוא ימות. צוות החיסול עוזב את המלון. בדיוק 22 דקות לאחר שאל-מבחוך נכנס לחדרו.